חברים, היום הראשון לדצמבר, שעוד בדיוק 24 ימים, זה כתוב פה פרו, כתוב 24, ומלהיות קריסמס. ואחותי בדיוק חזרה מלונדון והביאו כל אחד מתנות, ויביא לי גם את זה, וגם כזה סינר מלונדון, כזה של לונדון, אני יכול, אבל היום הראשון לדצמבר, ואני יכול לפתוח את זה. יאללה, בוא נפתח. אמור להיות בו כזה שוקולד, בוא נבדוק, אולי זה שוקולד חוטי, אולי זה שוקולד סתם רגיל, בוא נראה. נורא קשה לפתוח את זה, כאילו יש פה קו כדי לפתוח את זה, אבל זה לא עובד בכלל. זה ככה. טוב, וגם שתדעו שאני אצלם כל יום שאני אפתח את זה, זאת אומרת 24 סרטונים. פותח את זה, אם אני אצליח לפתוח, אני ננסה להביא מספריים. אוקיי, יש מספריים. עכשיו בוא ננסה. 1. זה פתח קצת. פתח. יש פה סימן של שוקו חם. זה נראה לכם קצת מוזר. פה רואים את זה. אני צריך לפתוח את זה. נראה. הנה. איך אני מוציא את זה? זאת שאלה טובה. סוף כל זה וצריך להוציא. יואו, תראו איזה יפה זה. תראו את השוקולד היפה הזה. יאללה, הגיע הזמן לטעום. יש משהו מיוחד בשוקולד הזה. ממש טעים. הוא מיוחד כזה. לא יודע. אני לא מבין מה יותר טעים בו. אבל תראו, זה קורה גדול. היום הכנתי, בדיוק היום, רציתי מאוד להכין שוקו חם. והכנתי, אוקיי? ויש פה את הסימן שוקו חם. זה מגלה זה יודע את העתיד, לא הבנתי. טוב, יאללה. עד ליום הבא, שזה יהיה מחר, שבו אנחנו נפתח את... איפה זה? את 2. יאללה, ביי.